בירושלים, אבל אין שקט, אני רוצה לשמוע רק את עצמי. נראה שזוגיים, זה שווה שני אום, זה שווה שלושה אום. סימטריה, סימטריה. אבל זה אפילו מה ששים לב שזה סימטרי, ממילא אצלנו שזה אחד אחד שווה זה שתיים שתיים. בראבו. אוקיי? זה רשת הזוגיים. מבחינתי, תבינו, כרגע אתם רואים את רשת הזוגיים ברמת המיקרו. רואים פה את הרכיבים. כרגע זה מיקרו, אתם רואים רכיבים. מקרו, נסגור את זה בקופסה. זה לא מעניין אותי מה יש בפנים. ברגע שאני אמיר את זה למקדמי Z, זה רמת המקרו. מבחינתי אני רואה קופסה עם שני חוטים בכניסה, שני חוטים ביציאה. מה יש בפנים? מה אכפת לך? בסדר? זה לא חייב... מבחינתנו, ברגע שנמצא את המקדמי Z, שזה יהיה מורכב משלושה נגדים בפנים, מאה נגדים בפנים, מה אכפת לי? יש לך את הארבעה מקדמים, איתם טעות. בסדר? זה קוראים אין, וזה קוראים אאוט. זה המוצא. בסדר? אין. ומי שעדיין לא קלט, הנה אין, והנה אאוט. בסדר? יש לנו את, את הדבר הזה, לזה נקרא Z1, Z2, Z3. אתה אומר שזה R, אבל Z זה שם כללי ל-R. אוקיי? סעיפי השאלה. א', חשב את מטריצת עקבות הנתק של הרשת. ב', מחברים מחברים במבוא מקור מתח ישר של 20 וולט ואילו במוצא מחברים מד מתח. מה תהיה קריאת מד המתח? ג. מחליפים את מד המתח במד זרם. למה זה כל כך חשוב המשפטים האלה? מה זה מד מתח? מבחינתנו זה וולט, כן? זה נתק. אוקיי? אתם תראו שבעצם וולט מטר מבחינתנו, הנה הוא. אוויר. אוויר. נתק. מד זרם זה קצר. אני אשים חתיכת חוט. תראו שזה משפיע מאוד על המערכת המשוואות שלנו. אוקיי? תכף תראו את זה. מה תהיה קריאת מד הזר? לפני שתעתיקו, תראו רק נסביר מה הולך. סעיף א' זה הסעיף החביב על כולם. מה עושים? נתנו פה רשת מסוימת, כמו טיפש, אני בא, לוקח את הדף נוסחאות שלי, עושה מסדר זיהוי. בואו נראה איזה צורה מתאימה, אני רואה... לא, לא ראשונה. כן, הטי הזה, אוקיי? עכשיו, הטבלה פה בעמוד 9 מחולקת לשתי עמודות. אם אתה רוצה מקדמי Z או מקדמי Y. מה הוא ביקש? Z. Z. מקדמי Z. עכשיו אני עושה לך מקדמי Z. ואז אני רואה, הוא נותן לי את נוסחאות ההמרה. הוא אומר, תקשיב חביבי, אתה רוצה למצוא את Z1-1? זה Z1 ועוד Z2. חמש. איך אני אכתוב את זה? אתה רוצה את Z1-2? זה Z. שתיים. אתה רוצה את Z2-2? חלקכם אמר מקודם, זה סימטרי. זה צריך להיות גם חמש. לא שמתי לב. לא רואה את זה. איך חלש בחומר? אני חושב כמו ארסון, כמו טוקי. שלוש ועוד שתיים? חמש. כמה מפתיע? אולי, זה עצה סימטרי. גם, יכולים לשאול במבחן דבר כזה. יכולים לשאול דבר כזה. יצא לה... זה מתגלגל מתוך כל התרגיל, ואז אתם מקבלים פתאום מטריצה של Z. חמש, שתיים, שתיים, חמש. האם הרשת סימטרית או לא? סימטרית. הוכח. אוקיי? אתם רואים? סימטרית. למה?
כי שני אלה שווים. למרות שלא יכולים לשאול את השאלה הזאת. האם הרשת פסיבית או אקטיבית? פסיבית. למה? כי שני אלה שווים. אוקיי? כאילו מתוך המספרים, אין לי מושג מה הציור. אין לי מושג. אני רואה את המספרים ואני יודע מה צריך להיות בפנים. אם מישהו יצא לי בטעות שם המקור מתח בפנים, כאילו אתה קוקו. איך זה יכול להיות? ואם מישהו יצייר פה בטעות שזה ארבעה, אומר לי לו גם לא נכון. צריך להיות סימטרי. כולם מבינים את הדבר הזה? בסדר? אז אני לוקח את המסכון בעמוד 9. בעמוד 9. 8, לא? 9. 9, סכן למטה. תשאיר את שאלה, בבקשה. למטה, לא? עמוד 9, יש לנו את כל המסכון. נכתוב, תשובה לאלף. זד אחד אחד, כולם שיהיה להם מוסכון ואתם תבדקו שאני לא טועה. זה זד אחד, או זד שתיים, יוצא לנו חמישה. זד אחד שתיים אוטומטי, אני מבטא לכם במוסכון. אוטומטית שזד אחד שתיים שווה לזד שתיים אחד, כי כל החומר שלנו זה רק בפסיבי, אוטומט. שווה לזד שתיים אחד, שווה לשניות, וזד שתיים שתיים כצפוי, זה זד שתיים ועוד זד שלוש, זה גם חמש. אז הוא רוצה את המטריצה, איך קוראים את המטריצה? חמש, שתיים, חמש. נכתוב לכם את זה בצורה מסודרת פעם אחת. איזה מפריע? זה חמש, שתיים, שתיים, חמש. תזכורת. מה זה אחד אחד? שורה ראשונה, עמודה ראשונה. שורה ראשונה, עמודה שנייה. למי שלא זוכר, אגב זה גם כתוב בנוסחון. אוקיי? חמש, שתיים, שתיים, חמש. הנה, עשיתי. זה סעיף א', סעיף הכי קל בשאלה. נכון, דומה מאוד. דומה מאוד. זה סעיף א'. עכשיו סעיף ב', סעיף ב', בואו תסתכלו על השיטה, אופן הפעולה. שבע אני מוכר, בסדר? סבבה. עכשיו, בסעיף ב', דרך הפתרון היא כזאת. לוקחים את רשת הזוגיים, זה קופסה, אוקיי? שיש לי איתה את המקדמי ז' שלה שמייצגים לי אותה. הוא אומר, תקשיב אדוני, אני מחבר לך בכניסה, מקור מתח של 20 וולט. ביציאה אני מחבר וולטמטר. אני לא אוהב לעשות את הוולטמטר כי זה סתם מראה לי משהו בעיניים. מה זה הוולטמטר מבחינתנו? נתק. אז שימו לב, ציירתי ועייבתי באותו רגע. זה נתק. למה זה כל כך חשוב? לכל רשת זוגיים מגדירים גם את הגדלים הבאים. מתח כניסה, V1, זרם כניסה, I1, זרם יציאה, משהו הפוך, כן, I2, ו-V2. מה הסיבה שהוא הפוך? אה? יש לזה סיבה, מה הסיבה? ככה הגדירו, שהכל נכנס לתוך הארץ. למה משנה את זה קוראים? למה יפנו את המקור, מה זה שינה כזה? הנה, עכשיו תראה. אני טוען, שימו לב, דברים הבאים. V1 שווה 20 וולט. מסכימים או לא מסכימים? בסדר? אני טוען גם ש-I2 שווה 0. מסכימים? למה? כן. יש נתק שם. מסכימים או לא מסכימים? כזה יפתי את הוולטמטר, שאני אראה שאין שם זרם. אנשים רואים שיש פה וולטמטר, הם חושבים שזורם שם משהו. לא נכון. אני אגיד לך סוד. יש אנשים חושבים שיש פה את החץ של המתח שגם פה זורם. הם מתבלבלים, זה לא חתיכת חוט, הנה, סרטט ככה. עכשיו כולם רואים שיש פה אוויר. בסדר? זה דרך הפתרון, תמיד דרך הפתרון זה לסרטט ככה בקטנצ'יק את הרשת זוגיים, להלביש עליה את מה שהוא שם, ואז לראות מה תכלס, מה יצא לי מזה. פתאום אני קולט V1 אני יודע. I2 אני יודע, ומה הוא ביקש ממני? מה תהיה קריאת מד המתח? מה זה? לא, מד המתח זה כאן, זה V2. X. זה הנעלם שלי.
מה? אתה בא להגיד שכל 20 עובר לכאן? הרי מה אמרנו? יש צריך לקבל הנחתה. בוודאות פחות מ-20. בלי למצמץ בכלל. כמה? לא יודע, צריך לחשב. מה, מצילים את זה כאילו במטריצה? בדיוק. תכף אני אראה. עכשיו, אומר לי פה, אני לא יודע, אתה מסבך את הכיתה, סתם. תסתכל אבי, שים פה 20. מקביל כאילו. מה, אתה שואל מה, מי אתך פה? תחילקו, מה אתה... פה לא זורם זרם. לא זורם זרם, נכון? רואים, זה באוויר. כן. רואים שפה לא זורם זרם? כן, אז המתח עלה ל-0. מה קיבלנו? ש-V out, זה בעצם המתח עלה? שתי אור. אתה מחלק מתח. אתה יודע, אתה עושה מחלק מתח, נגמור הסיפור. מה אתה מסבך את החיים? צודק. אבל, תבינו, זו דוגמה ראשונה. אני נותן דוגמה מאוד פשוטה, שזו חוליה אחת, והחוליה מאוד פשוטה, שאפשר לפתור את זה גם ברמת המיקרו. אוקיי? אני צודק שזה קל מאוד. אנחנו פה אבל רוצים להבין איך לפתור ברמת המקרו. אוקיי? נותן לכם דוגמה. אני עכשיו כותב תוכנית מחשב, שתדע לפתור תרגילים. אם אתם תנסו לפתור תוכנית, לכתוב תוכנית מחשב שפותרת מעגל ברמת המיקרו, איפה? אתם לא תעמדו בזה. למה? כמה סוגי מעגלים יש? המון. אין סוף. אתם לא יכולים לעשות דבר כזה. איך אפשר לצפות את כל האפשרויות? זה בלתי אפשרי. וגם אם תנסו לחסות המון, התוכנית תצא מאוד מאוד כבדה, מאוד מאוד מסורבלת. עד פה זה מובן? מה אני עושה? אני עושה זאת אלגוריתם. דבר שיהיה צורת פתרון קבועה. ואם אפשר שיהיה גם שם דברים שחוזרים. יודעים מה אני מדבר? בתוכה? מה אני עושה? אני במחשב, אני משתמש ברמת המקרו. ללכות לתוכנה ברמת המקרו. כלומר, אני... תאולות מסוים. הרי אמרתי לכם שאת מקדמי זד אני יכול לעשות באמצעות ניסויים מסוימים. זה אני יכול... את אותם ניסויים אני יכול להריץ על ה... לתכנת את זה במחשב.